פותחת כל בוקר עם כוס קפה. לא כדי להתפנק או כדי ליהנות, אלא כדי לשרוד. את חייבת לתפקד, יש לך יום חדש, את חייבת להתעורר, את מרגישה עייפה. בעצם הקפאין הפך להיות תחפושת למה שהגוף שלנו באמת מרגיש וצריך להתמודד איתו, שזה סטרס, עייפות, לחץ, עומס. ואז, מה קורה במהלך היום? אני רעבה, אבל לא בא לי לאכול כי אני רוצה להיות במשקל, או אני צריכה למשוך את הרעב שלי, אז אני אשתה עוד כוס קפה, ואז אני אשתה עוד כוס קפה, ואני פתאום עייפה, אז אני אשתה עוד כוס קפה. בעצם, כל השתיית קפה הזאת במהלך היום עושה לי די הפוך. היא עושה לי פיקים, היא עושה לי חשקים, היא עושה לי נפילות, כבדות מסוימת. לי קרה קטע מטורף עם קפה. ברגע שהפחתתי בקפה, או אפילו לתקופה נגמלתי מהקפה, אני הרגשתי יותר קלה, אני הרגשתי יותר ערנית. אתן קולטות? הרגשתי יותר ערנית ברגע שהפסקתי לשתות קפה. עכשיו, אני לא אומרת שצריך להיגמל לגמרי, ממש לא. אבל כן צריך לדעת לנהל את זה נכון. בואי נבנה לך יחד הרגלים שנותנים לך אנרגיה, לא לוקחים אותה. בואי נחזיר את השליטה שלך בחיים שלך, ולא הקפה שישלוט לי במצבי רוח שלי.